שלום. במהלך הקורס דיברנו רבות על כלים, שיטות ואסטרטגיות להנגשת המדע שלנו. נניח לרגע שיישמנו את כל הטיפים בפעילות הנגשת מדע האחרונה שקיימנו. השקענו זמן, מאמץ, משאבים וכספים, ועכשיו נשאלת השאלה, האם הצלחנו? האם המאמצים שלנו הניבו פרי ותכנון המעורבות שלנו עשה את שלו? בתרגול הזה אני רוצה לדבר על איך אנחנו יכולים להעריך את מידת ההצלחה שלנו בפעילויות של הנגשת מדע. אבל כדי לדעת אם הצלחנו, אנחנו קודם כל צריכים להגדיר מה הייתה המטרה שלנו. השלב הראשון בכל תהליך הערכה הוא לקבוע מה היעדים שלנו, מה המטרות. כי רק אם נדע לאן אנחנו רוצים להגיע, מה היעד שלנו, נוכל לדעת שהגענו אליו. היעדים שלנו יכולים להיות שישאלו אותנו שאלה, אם מדובר באינטראקציה של אחד על אחד, או בפורמט שמאפשר שיח, שעוררנו עניין. אפשרות אחרת, לעורר רגש אצל הקהל שלנו, להצחיק, לרגש, או אולי אנחנו רוצים בכלל להניע לפעולה, להציע להם להשתתף במאמץ להפחתת מיקרופלסטיק למשל, או להזמין אותם לקחת חלק בפרויקט מדע האזרחי שאנחנו מובילים. או בכלל לאשר לכם מימון לפרויקט מחקר. למרבית המטרות הללו אנחנו יכולים לקבל פידבק ישיר לאם הצלחנו או לא, כמו למשל אם אנשים צחקו או ביקשו לשאול שאלה, או קיבלתם צ'ק. אבל יש גם כלים מחקריים שבהם נוכל להשתמש כדי לדעת איפה אנחנו ביחס למטרות שלנו. בהתאם לקהל ולמטרה, אנחנו יכולים להשתמש באחד או בשילוב של הכלים הבאים להערכת ההצלחה שלנו. כלי אחד הוא שאלונים וסקרים שיכולים לעזור לנו לדעת מה אנשים חשבו על מה שעשינו, על הפעילות. או תצפיות, לראות איך אנשים מתנהגים. אנחנו יכולים להסתכל גם על האינטראקציות של האנשים ברשתות החברתיות, לייקים, תגובות. אנחנו יכולים להסתכל גם על משובים, לשאול אנשים, לקבל מהם משוב על איך היה. אפשרות אחרת היא לבחון את רמות המעורבות בפעילות שאנחנו עושים, או לראות כמה אנשים חוזרים לפעילויות שאנחנו עושים, אם אנחנו עושים למשל סדרה של הרצאות. לדוגמה, תכננו, הפקנו והוצאנו לפועל ערב קפה מדע בדיור המוגן שבשכונה שלנו. נוכל להגדיר מדדים להצלחה ולבחון אותה בכמה צורות. אם המטרה שלנו היא להגיע לחשיפה גבוהה, נוכל למדוד הצלחה לפי מספר המשתתפים שיגיעו. אפשרות אחרת היא לבצע תצפית ולראות האם יותר דיירים עברו להשתמש בבקבוקים רב פעמיים, או עשו שימוש חוזר בבקבוקים. אם המטרה שלנו בכלל הייתה לעורר שיח, נוכל לשאול את הדיירים או הצוות האם הם שוחחו על הנושא עם חבריהם, או עם משפחותיהם דרך שאלונים או רעיונות. או אפילו למנות את מספר השאלות שנשאלנו במהלך הערב ולסווג אותן לרמות מורכבות שונות. אם המטרה שלנו הייתה להביא שינוי התנהגותי כמו הפחתת השימוש בבקבוקי פלסטיק, ניתן לספור את מספר בקבוקי הפלסטיק שנעשו בהם שימוש בשבוע שקדם למפגש, ואז לבדוק שוב במספר נקודות זמן לאחריו, ולראות האם הייתה ירידה בשימוש. אפשרות אחרת שקיימת היא לעקוב אחרי ההתייחסויות ברשתות החברתיות. אך כאן שימו לב שזה לאו דווקא הקהל המתאים להשתמש בכלי זה. אם החלטנו על סדרת הרצאות, נוכל לבחון האם מספר וזהות המשתתפים נשמר או משתנה לאורך הפעילויות השונות. פעילויות תקשורת שמטרתן שינוי התנהגותי שניתן למדידה, נמדדות על פי התוצאות שלהן. אבל יש מקרים שבהם המטרה אינה ניתנת למדידה ישירה. למשל, אם אנחנו רוצים לעורר שינוי ערכי, או להגביר את תחושת המסוגלות של הקהל שלנו, או בכלל כדי להעצים את הקהל שלנו לקבלת החלטות מבוססת על מדע בחיי היום-יום שלהם. במקרים אלו ניתן להעריך את יעילות התקשורת באמצעות תיאוריית השינוי, Theory of Change, המזהה את המרכיבים הנחוצים בכדי להגיע להצלחה. במקרה של הערכת תקשורת המדע, כדי שפעילות תקשורת מדע תהיה אפקטיבית, היא צריכה להכיל את המידע שהמשתתפים צריכים במקום ובצורה שהוא נגיש להם והם יכולים לעשות בו שימוש. לכן צריכים להיבדק 3 דברים. האם האנשים הנכונים מעורבים? מי הם אנשי המקצוע הרלוונטיים לפעילות מסוימת?
האם הם מתקשרים טוב זה עם זה בתוך המערכת? כלומר, האם יש אינטגרציה של הידע בין אנשי המקצוע השונים? והאם הם מתקשרים טוב עם בעלי עניין נוספים מחוץ למערכת? האם מבין מכלול המידע שנאסף בנושא מסוים, הדברים החשובים ביותר והרלוונטיים ביותר מונגשים למקבלי ההחלטות בצורה שקלה להבנה ונגישה לשימוש? זכרו שהדרך הטובה ביותר להעריך אם הצלחתם במאמץ שלכם להנגיש מדע, היא להגדיר מטרות ברורות ולראות אם הצלחתם להשיג אותן.